עם את הסנטר למעלה. תהיה גאה. אתה נועדת לגדולות. שמי יגאל, אני תלמיד מבר אילן. שנה בית משפטים, אה? הורים נולדו בארץ? לא, בתימן. איזה יופי. אתה רואה את השכיף הזה? זה היה איתי בצבא. נראה לך תמים, אה? אני כמו ציין נזר, סמן מטרות וכובש אותן אחת אחת, לא משנה. מעניין מה המטרה הבאה שלך. הטיפול שלך לוקח את התורה לדרך של קנאות ואכזריות. יגאל, גאולה, שלמה. יהודי, אחי, יהודי, אל תדאג.